אני אוהב כל יהודי. כל מי שיהיה, אם באמת יזכה להליץ, זהו, זה המטרה שלו בעולם. אני אוהב כל יהודי. אמרתי, ספרדי, אשכנזי, חרדי, חילוני, זה לא מעניין אותי. לא מעניין אותי. מזרחיסטי, לא יודע מה, כל מיני מושגים שיש ביום שלו. אני אוהב כל יהודי. כי כל יהודי, הפנימיות שלו, רק טוב, רק לעשות טוב. כל יהודי. באמת הרצון האמיתי של כל יהודי הוא רק להיות טוב. זה הרצון האמיתי שלו. היי באמת, הוא לא מצליח להוציא את הרצון האמיתי שלו, את הטוב האמיתי שלו להוציא, זה מהכוח לפועל, בגלל שלא לימדו אותו. לא לימדו אותו איך לדבר עם השם. לא נתנו את הכלים האלה שקוראים להם התבודדות ותפילה, הם לא נתנו לו. אז בסדר, אז לכן הוא לא יכול. לכן הרע משתלט עליו. לא, הרע זה לא הוא. כי ההוא, זה הפנימיות שלו, זה רק הרצון האמיתי. אני אוהב כל יהודי, כי כל יהודי הוא רק טוב. יש לו דעות ממש לא נכונות, בסדר. זה לא בגלל שהוא רשע. לא לימדו אותו. לא תנו את השכל, את הדעת. עובדה שיום יום, עוד אחד ועוד אחד ועוד כמה אנשים, תוררים, ומשנים את... ומקבלים את השכל האמיתי, וזהו, זה יום יום. פתאום יהיה להם, רואים את האור, רואים את האור. מסכים מהחושך. לכן עכשיו אני רוצה שכל מי שאיתנו, שיסרף אלינו, ממש יגיד, אני אוהב כל יהודי. כי רק מי שאומר לנו, אני אוהב כל יהודי, הוא מקרב את הגאולה. הוא רוצה שישב במשיח, רק מזה. אני רוצה שעכשיו הקבוצה הזאת, הכיתה הזאת, שאני אוהב את כל יהודי, זו הכיתה שתקבל פני משיח, תזכנו, הם יהיו ראשונים. כי הם בזכותם יבוא הגאולה. כל מי שמצטרף לכיתה הזאת, כשאז כל יום אומר, אני אוהב כל יהודי, יש לי, זה אני כועס עליו, זה עכשיו העבודה. וזה העבודה שעכשיו שאני מלמד עכשיו, את השכלים. איך אדם באמת יזכה, שבאמת היא... באמת נגיד, אני אוהב כל יהודי, גם ממש כל יהודי הוא אוהב. כל יהודי. לאט לאט, תעקבו, תעקבו. אחריי, תסתרבו לכיתה שלי, כיתה של משיח. אמן.